טוב, אז תלמידים יקרים מאוד, אנחנו לקראת המסע שנצא אליו. כמו שאמרתי, אתם האחראים על הבישולים, ואני מפנה אתכם לאתר מקסים, נועם, שזה ניווט עם ערכים. אתם יכולים לראות בתוך האתר המון מרשמים. זה אתר שמורים לשלח שולחים פנימה כל מיני מרשמים שלהם לבישול בטיולים, ותוכלו לבחור לכם. האתר הזה מאוד מאוד מוצלח, קודם כל כי הוא מתאים לשטח, כי מי שמכניס פה את המרשמים זה מורים שביצעו אותו בשטח, והוא גם מתאים לנו מבחינת התזונה שאנחנו צריכים. האתר הזה באמת בדיוק מה שאנחנו צריכים כדי להתארגן לבישולי שדה במסע. הוא נורא נגיש, קל נורא להגיע לדברים שרוצים, הוא מאוד אטרקטיבי, הוא לא מסורבל, המוצרים הם מאוד מוצרים בסיסיים, האפשרות לשטח היא ממש אפשרות טובה, הוא מתמשק מצוין עם בישולים בשטח, ואני חושב שתוכלו למצוא פה מידע מאוד רלוונטי לצרכים שלכם, לדאגה של הבישולים במסע שלנו.